מישהו איתי כאן, ריקוד מעגל של אלמוג בן עמי ושלי ביחד. אנחנו מתחילים, יש לנו שלושה חלקים. חלק ראשון על קו המעגל, בימין אני מתחיל. ימין, שמאל, צ'ה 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 בימין. ברגל שמאל אני פונה שמאלה החוצה. שמאל, שתיים, צ'ה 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 בשמאל, סיימתי עם פנים החוצה. יש לי כפיפה, חצי פנייה ימין לפנים, לאחור וכפיפה. כלומר, אני עושה כפיפה החוצה, ואז גולש למים מים למרכז. נעשה את זה ברצף. ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה. שמאל, החוצה, צ'ה צ'ה צ'ה. כפיפה, נכנסים, נמוך וגבוה בסוף עם הידיים. אנחנו עוברים לחלק שני, אנחנו הולכים אחורה בשתי פסיעות. יש לנו ימין, נגיעה בשמאל, שמאל נגיעה בימין, עוד אחד ימין אחורה וסיכול. עכשיו סיבובים על הקו. סיבוב ימין, צ'ה צ'ה צ'ה. סיבוב שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה. סיימתי עם פנים למרכז. סוף החלק הזה יש לי משקל ושני סיכולים. משקל, ימין, שמאל. פתחתי ידיים תוך כדי הסיכולים. משקל וסוגרים עם מחייה. זה הצד. אנחנו נעשה את כל הקטע הזה ברצף מההליכה לאחור. ימין, נגיעה. שמאל נגיעה, לאחור, סיכול, סיבוב. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, משקל למרכז, שני סיכולים, משקל וסגור עם מחייה. הגענו לחלק האחרון, לחלק השלישי, יש לנו פזמון על קו המעגל, ספירות של שלוש. ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, שתי צעדות תימניות, אותו דבר נכנסים למרכז. ימין, שתיים, שלוש, שמאל 2-3, שתי צעדות תימניות, אנחנו עכשיו עם פנים למרכז. מכאן יש לנו צעד שהוא קצת שונה, אנחנו הולכים מצד לצד, עושים עקב דרוך סגור. אני מראה, עקב דרוך סגור, סגרתי את שתי הרגליים ואני פונה שמאלה בשתי ניות. אחת, שתיים, בלי לפתוח את הרגליים, אותו דבר צד שני. אחת, שתיים, סגור, ימינה, חזרתי למרכז. אבל את כל זה אנחנו עושים תוך כדי נסיגה לאחור, מה שיוצר תנועה באלכסונים. אני יוצא החוצה, עקב שתיים סגור, שמאלה, שמאלה, אני מוכן לאלכסון השני, שמאל שתיים סגור, ימינה, ימינה, סוף החלק יש לי, פתח סגור, פתח סגור. אנחנו נעשה את כל הפזמון ברצף שוב, ימין שתיים שלוש, שמאל שתיים שלוש, שתי תימניות, ונכנסים למרכז. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, שתי תימניות, יוצאים באלכסון. עקב דרוך סגור, פונים שמאלה. עקב דרוך סגור, פונים ימינה, פתח סגור, פתח סגור. לסיום הריקוד יש לי כניסה פנימה, תוך כדי מחיות. אנחנו מוחאים ככה בצד הראש, להתאים לצלילים של קסטנייטות. אנחנו נכנסים פנימה בכתף ימין. ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, כאן אין מחיות, אנחנו עושים תימנית ופונים ימינה. אותו דבר יוצאים בספירות של שלוש מחיות. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, שתי תימניות, פניתי ימינה, ואני מוכן להתחיל מהתחלת הריקוד. מישהו איתי כאן, אלמוג בן עמי, ואני מיכאל ברזילאי. קח את עצמך, בוא נברח אל מקום בו השמש תזרח עלינו, היא עוד תזרח עלינו. אין לי ספק שנוכל לתקן ולתת לניגון לכוון אותנו, הוא יכוון, אתה יודע. יש מקום, אי בודד, ואליו אני רוצה ללכת. אין מקום לפחד, לאבד את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה, ויותר לאוצר לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות רגע אושר קטן. יודע מי שהוא איתי כאן, מי שהוא איתי כאן. קח את עצמך, בוא נצרח על מרפסת, נרקוד ונשמח רק שנינו. איך נשמח רק שנינו? שמע, לכל שאלה יש תשובה, אתה מאיפה אתה בא אלינו ולאן תלך, מי יודע. יש מקום, אי בודד,
ואליו אני רוצה ללכת. אין מקום לפחד, לאבד את עצמי בדרך. לומד מכל מה שהיה, ויותר לא עוצר, לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות, רגע אושר קטן. יודע מי שהוא איתי כאן, מי שהוא איתי כאן, איך כמו משוגע לא יודע לאן, כשהרגשתי לבד איך זרקת סימן. אני יודע מי שהוא איתי כאן, מי שהוא איתי כאן.